גדעון ספירו, עיתונאי, כותב, מי שהיה הקול של שימש בעצם השופר עבור מרדכי ואנונו במשך שנים שבהם הוא היה בבידוד. הוא גם הקים בזמנו את הוועד למזרח תיכון חופשי מנשק גרעיני, אטומי וביולוגי. גדעון יגיד כמה מילים. יש שני סוגים של נימוקים, מדוע אני אתנגד לנשק גרעיני, ולכל מה שקשור לגרעין, מבחינת כור גרעיני, כמו שיש לנו בדימונה. הדבר הראשון זה, כשיש נשק גרעיני, יש תמיד סכנה שמישהו יעשה בו שימוש. באזור רגיש כמו מזרח התיכון, שמנהיגים הם לא תמיד מתנהגים בצורה סבירה והגיונית, נשק גרעיני הוא מסוכן אחד כמה וכמה. תמיד היינו אומרים, המתנגדי הנשק הגרעיני, מה יקרה אם ליברמן תהיה לו יד על ההדק הגרעיני הישראלי? והנה זה המצב. אדם שאיים ופוצץ את סכר אסואן, הוא היום האיש השני בחשיבותו ובעל כושר החלטה האם להפעיל נשק גרעיני או לא. ישראל יזמה הכנסת נשק גרעיני למזרח התיכון, וברגע שהיא יזמה את זה, זה היה ברור שזה הגיע את הזמן שלכולם יהיה נשק גרעיני. איראן זה רק חוליה ראשונה. זאת אומרת, הדבר הבטוח ביותר גם לישראל וגם לשכנותיה זה שלאף אחד לא תהיה אופציה להשתמש בנשק גרעיני. שהנשק הגרעיני הוא נשק התאבדותי, כי הוא יפגע ביוזמיו כמו בשכניו. נדמה לי שאחד מניצולי אושוויץ הגדיר את הנשק הגרעיני כאושוויץ לא קונבנציונלית. וזה אירוניה של ההיסטוריה שקורבנות אושוויץ הקונבנציונלית הם היום גן עדן לנשק השמדה המונית. בשטח הקטן של ישראל יש נשק גרעיני כימי וביולוגי בכמויות אדירות. ויש לעניין הסביבתי, איכות הסביבה. אנחנו יודעים מה קרה ביפן ומה קרה בעוד מדינות. ברגע שכור גרעיני מתפרץ, יוצא מכלל שליטה. במדינה קטנה כמו ישראל עם הכור בדימונה, שיושב על השבר הסורי-אפריקני. ירידת אדמה בין סדר גודל של 9 בסולם ריכטר, כפי שהיה בטורקיה, וישראל בחלקה הגדול לא תהיה ראויה למגורי אדם. גם זאת נקודה שצריך לקחת בחשבון. המסקנה שאני הגעתי אליה, וחבריי שהיו מתומכי מרדכי ואנונו, שעשה שירות חשוב מאוד בכך שהוא גילה במסמכים את מה שכולנו שיערנו קודם לכן, ובכך הוא עשה שירות חשוב. החשיבות הגדולה ביותר היא איך לפרק את המרום הגרעיני הישראלי במסגרת מזרח תיכון חופשי מנשק השמדה המונית. זו המטרה. ואפשר לחזור על מה שהיה בזמן שהיה דיון בכנסת, היחידי והראשון שהיה בשעתו בנושא הגרעין, ביוזמת הוועד וחבר הכנסת איסלאם מח'ול. הסיסמה הייתה לשחרר את ואנונו, לשחרר את ואנונו מהכלא בית ישראל מהנשק הגרעיני, לקבור את הכור בדימונה, קבורה עמוקה, ולקוות שמזרח התיכון יהיה אזור חופשי מנשק השמדה המוני. ובכך אני מסיים את דברי ההקדמה, ותודה שהקשבתם לי.
ההתכנסות שלנו היום היא לכבוד הגשת בג"ץ, שדורש בעצם מראש הממשלה, משר התשתיות הלאומיות, האנרגיה והמים, שאחראי גם לוועדה לאנרגיה אטומית, שטייניץ, ראש הממשלה, והוועדה לאנרגיה אטומית, להסביר מדוע בעצם לא תוסדר הפעילות של הוועדה לאנרגיה אטומית בחקיקה ראשית באופן מסודר. אני לא יודעת מה איתכם, אבל אותי קצת מטריד העובדה שאני חיה במדינה שבה יש שני מתקני גרעין, והם כבר לא לפי מקורות זרים, אלא כולנו יודעים, אבל אין לי מושג איך משגיחים ומוודאים שלא יקרה פה איזשהו אסון שאני אפילו רק מסעד בכביש, לא נחשפת לאיזושהי סכנה. ובטח ובטח, אני רוצה לדעת מהם הכללים, ואם אנחנו, מישהו משגיח, מישהו בודק, בכל זאת לא מדובר במתקנים שקורים אתמול. אז התכנסו פה אנשים שעוסקים בתחום, ואין כל כך הרבה אנשים שעוסקים בתחום, לפחות לא שאנחנו יודעים אנשים שעוסקים בתחום. ושמותר להם לדבר. כל אחד מן הדוברים ידבר עד 10 דקות, ואני כבר אומרת שאני קפדנית בזמנת, כדי שאחר כך נוכל לנהל גם איזשהו דיון בינינו, כי זה נושא שהוא יותר מדי פעמים נשמע רק בצורה של כותרות או מאמרים או ידיעות, בלי שלנו, האזרחים, יש את ההזדמנות גם להשתתף בדיון, להביע עמדה ודעה, לשאול שאלות. יושבים פה אנשים שיכולים לענות. ואנחנו נתחיל איתך, מוסי. מוסי רז, יושב ראש התנועה הישראלית נגד הגרעין, וחבר כנסת לשעבר, וגם פעיל מאוד בארגונים סביבתיים. אני רוצה לשאול אותך, האם תמיד חשבת שהנושא של הגרעין בישראל צריך להיות עניין לדיון ציבורי? האם הוא צריך להיות חשוף לציבור? אני חושב שהדבר המרכזי ביותר הוא להעלות את כל הנושאים האלה, במכלול שלהם, לדיון ציבורי. עוד לפני שבכלל מישהו חייב לנקוט עמדה, כמו העמדה החד משמעית שגדעון נקט בה, יש חובה להעלות אותם לדיון ציבורי. ראשית, את התחלת באמת מהבג"ץ, שיושב פה עורך דין איתי מק, שהוא ידע בטוח להסביר יותר ממני, אני קראתי בקושי הבנתי, הוא כתב, אז חזקה עליו שמבין הרבה יותר, אבל לא צריך להיות משפטן כדי לדעת שלמדינה בעצם אסור לעשות שום פעולה שהחוק לא התיר לה. זה, אם מישהו לא יודע את זה, אז אנחנו כבר באמת במצב הרבה יותר גרוע. בניגוד לאדם שמותר לו לעשות כל פעולה, אלא אם כן החוק אסר אותה. החוק או פסיקה שיוצאת מהחוק. עכשיו כאן הרי לא מדובר באיזה פעולונת קטנה. ואני בכלל לא מדבר על שום צד מלחמתי, כי הרי יכולים ישר לבוא ולהגיד, מלחמה, הצבא. אנחנו בכלל לא מדברים פה על שום צד מלחמתי. אנחנו לפחות לפי מה שידוע לנו, וישראל לא השתמשה בנשק גרעיני לצורך מלחמתי אי פעם, נכון? זאת אומרת, אנחנו לא מדברים פה על פעולה מלחמתית, אלא על פעולה... ביום כיפור עלתה האפשרות הזאת. אתה אומר, הזיזו אותו, העלו אותו, דיברו עליו, לא יודע מה, גילו אותו, אמרו, אולי נגלה אותו, בסדר, יכול להיות. אנחנו לא מדברים על פעולה מלחמתית, אנחנו מדברים, ואתה יודע מה, ונגיד יום כיפור, כבר עברו יותר מ-40 שנה, 43 שנה אוטוטו. לא מדובר פה על פעולה, מדובר על פעולה סדירה במסגרת רגילה שיש לה השפעה על הסביבה, יש לה השפעה על תעסוקה, יש לה השפעה על מאזן הכוחות במזרח התיכון, כפי שגדעון תיאר. הרי לא ייתכן שלא יהיה על זה, שלא תהיה הסדרה בחוק של הדבר הזה. מה מותר לוועדה הזו? מה אסור לה? אולי מותר לה הכל, שיהיה כתוב בחוק שמותר לה הכל. אולי כדי להשתמש שצריכה לשאול לא יודע מה, גם את יור האופוזיציה, אני לא יודע, סתם. הדבר הזה חייב להיות מוסדר, זה לא הגיוני שהוא לא יהיה מוסדר. אפילו השבק מוסדר אצלנו כבר בחוק. חוק בעייתי, אבל מוסדר משהו. והצחוק היה לגמרי במקום, אבל יש איזושהי הסדרה בחוק. אז זה הדבר הראשון. הדבר השני, שצריך להתקיים דיון ציבורי, לא רק על כאן אני חורג מעניין הבג"ץ עצמו, לא רק מעניין ההסדרה, אלא בכלל על כל הנושא הזה. אולי נשק גרעיני זה דבר טוב, אולי הוא דבר רע, אולי כשעשו אותו היה טוב ועכשיו הוא רע, אולי כשעשו אותו היה רע ועכשיו הוא טוב, אולי הוא טוב כל עוד אתה היחיד במזרח התיכון שמנסה להגיע אליו, אבל ברגע שאיראנים וכל מיני, וסוריה
ואחרים מנסים להגיע אליו, אז זה כבר רע, ועדיף שלא יהיה לנו ולא להם. כל הדיון הזה הרי חייב להתקיים, אין עמימות על הדיון, מותר לנו לדון על מה שאנחנו רוצים. הרי אנחנו לא, את העובדות בין כל לא מספרים לנו, אז אנחנו לא יכולים לפלוט שום דבר ש... גם אם אני רוצה לספר איזשהו סוד, אני לא יכול, משום שאני לא יודע שום סוד. אלא אם כן קראתי אותו בעיתון, ואז הוא כנראה לא כזה סוד. אז כל הדיון הזה חייב להיערך. עכשיו, מכאן אני הולך לעניין הבטיחות, וגם אגב לעניין הסביבתי. גם על הנושא הסביבתי אין דיון בכלל. אולי אנרגיה גרעינית, עכשיו אני עובר לאנרגיה גרעינית, שאנחנו לא כל כך משתמשים בה, יש כל הזמן תוכניות. אולי דבר טוב לסביבה, אולי דבר רע, יש על זה דיון בעולם, יש גישה שלטת, אבל יש על זה דיון בעולם. פה אין דיון, לא מקיימים את הדיון הזה, מחר יבואו, יעשו, יש תוכניות, אף אחד לא יגיד שום דבר. בטיחות, מי מבטיח לנו שקור בין כמה שנים לא יודע, אם הוא היה ביום כיפור אז הוא כבר די מבוגר, מי מבטיח לנו שהוא בטוח, מי אומר לנו מי בודק אותו? מי אומר לנו על פי איזה סטנדרטים? מי מבטיח שלא יקרה, אתה אומר, מה שקרה ביפן? עכשיו אנחנו רואים שיש מדינות בעולם, לדוגמה גרמניה, שאנחנו יושבים עכשיו בקרן שהיא קרן גרמנית, שקנצלרית מהימין סוגרת קורים למטרות אנרגיה. אנחנו לא מדברים על קורים דומים לדימונה, אבל כנראה שעושים גם... הם לא יכולים לצפק. לפי מקורות זרים אלה. לא, אני יודע, אני יודע, אבל סוגרים, קוראים למטרות אנרגיה, בין השאר מהחשש, גם אנחנו יודעים מה היה הקטליזטור של זה, מה שקרה ביפן. צודק, לא צודק, צריך להעל על זה דיון, לא, בכלל עוד לפני שאני קובע את כל הדברים האלה. ואני חושב... באוקראינה, מקומות אחרים. ולכן אני חושב שחשוב מאוד שכל השאלות האלה עולות, חשוב מאוד להעלות את זה בבית המשפט הגבוה לצדק, את הנושא של ההסדרה, אבל זו רק שאלה אחת, כמו שאני הצגתי, מכלל השאלות שאנחנו צריכים לקיים דיון עליהן, ואני סומך על שרון שתמשיך לקיים את הדיון הציבורי הזה. עורך דין איתי מק, כשהוא פעיל ועורך דין לזכויות אדם ולפיקוח ציבורי על סחר בנשק, שזה הרבה מן העיסוק הציבורי שלך, קראתי את העתירה, אני חייבת להגיד, וקודם כל אני מזמינה שכולכם לקרוא אותה, כי היא באמת מאוד ברורה ומהירה, אפשר להבין ממנה הרבה מאוד דברים. היא נמצאת באינטרנט? כן, היא נמצאת באתר של התנועה. משום מה, אני לא יודעת למה היא באתר, כשלוחצים אנגלית, זה האייטם הראשון. אחד הדברים שמעניינים זה שבפתיחת העתירה נכתב שמה שבעצם הוועדה לאנרגיה אטומית הפעילות שלה הוסדרה בצו מנהלי סודי, שאני מבינה מן העתירה שהוא עדיין, זה צו שהוא עדיין סודי ומסווג, ואנחנו לא יודעים באמת מה היה בו, מאז 1952, מה שעונה על השאלה של בני כמה הקוראים והפעילות האטומית בישראל, לפחות מ-1952, די מזמן. לא, אז הפעילות האטומית, לבדם, בסדר, נקרא. עד כמה אמרו כל כך הרבה שנים, שבעצם הדבר הזה רק... איכשהו צבר מצד אחד תהילה וכוח, מצד שני גם ההתנגדות לא הצליחה באמת לעמוד אל מול הכוחות העלומים, ואני אומרת עלומים כי אנחנו לא באמת יודעים, כי אפילו הצו שמסדיר את הדרך שבה פועלת הוועדה הוא עדיין מסווג. עד כמה אנחנו יודעים באמת מה קורה שם? עד כמה אנחנו יודעים איך פועלת הוועדה הזאת? זה דבר אחד. הדבר השני זה ברגע שהוגש הבג"ץ, האם בזה זה נגמר, או שיש לנו, הציבור, תפקיד, משהו שאנחנו יכולים לעשות כדי לקדם את אותו דיון ציבורי שמוסי דיבר עליו, שהוא כל כך נחוץ מכל כך הרבה סיבות של הפועל עכשיו? הרבה ממה שאנחנו יודעים על הפעילות של הוועדה, על התפקידים שלה, על המנגנונים שלה, אנחנו למעשה יודעים מהמחקרים של פרופסור אבנר כהן. אני יכול להגיד שעכשיו אני עובד להגיש בקשה על ה... בקשת חופש מידע על הקשר של ישראל עם משטר האפרטהייד, והספרים של אבנר כהן מצוטטים שם לא מעט. והבעיה היא שלמעשה משנת 52 יש שורה של החלטות שהן סודיות, שמחליטים גורמים, כמובן ראש הממשלה ויכול להיות גורמים שמצטרפים אליו, כשאנחנו לא יודעים איך ההחלטות האלה
מתקבלות, איך עכשיו ראש הממשלה יכול לשנות החלטה, עד כמה ההחלטות האלה גמישות, מה עכשיו מערכת היחסים בין יושב ראש הוועדה לאנרגיה אטומית וראש הממשלה, יחסים עם שר הביטחון. יושב ראש הוא ראש הממשלה. כן, אבל המנכ״ל של הוועדה לאנרגיה אטומית עם ראש הממשלה, פתאום שטייניץ נכנס לתמונה, שכנראה אין לו שום תפקיד בפועל, אבל הוא כן רשום בכל מיני פרסומים שגם לו יש אחריות. הנושא של הביקורת, יש כל מיני גופים פנימיים של ביקורת פנימית בתוך הוועדה לאנרגיה אטומית, אבל אין איזשהו חוק שבא וקובע שלגופים האלה יש עצמאות שהם בלתי תלויים. למשל בחוק השבק נקבע במפורש של המבקר של השבק מותר להגיע ולראות כל מסמך של השבק, והדבר הזה לא נבע משום מקום, זה נבע בגלל שזה הפקת לקחים. אנחנו יודעים שבעבר הביקורת הפנימית בשבק לא עבדה כמו שצריך, וגם כלפי מבקר המדינה היכולת שלו לבוא ולהיכנס למה שקורה שם הייתה מוגבלת. הנושא של כמה כובעים שיש לוועדה, הוועדה היא גם גוף שהוא מבצע, אבל היא גם הגוף הרגולטיבי. הוועדה מפקחת על עצמה. יש גוף מייעץ שהוועדה הקימה, ובפרסום באתר האינטרנט של הוועדה כתוב שיכולים לשבת שם גמלאים של הוועדה. עכשיו אם אני משווה את זה לנושא של הסחר בנשק, אנחנו רואים מה קורה. היד רוחצת יד, החבר יושב עם החבר, איך מתבצע הפיקוח, איך עכשיו מקבלים את ההחלטות. בסופו של דבר זה קליקה סגורה ואין שם ביקורת או אפשרות לביקורת אמיתית או לשאלת שאלות אמיתיות. ואני מניח שגם לגבי הוועדה לאנרגיה אטומית המצב הוא אותו דבר. עכשיו צריך להבין, זה לא משנה בכלל אם אזרח או אזרחית במדינה בעד נשק גרעיני, נגד, בעד אנרגיה אטומית או נגד, זה לא משנה. הדבר הזה שיש לנו כאן לקונות בחוק, שיש לנו לקונות בדמוקרטיה, זה דבר שהוא בלתי אפשרי. זה מעין חורים שחורים ששואבים את הדמוקרטיה הישראלית ובולים אותם. והמטרה שלנו היא לא להגיע לאותו מצב שהיה עם השבק. חוק השבק הוא לא בא כי השבק רצה אותו. זה היה תהליך לאחר פרשת קו 300, זה היה תהליך מאוד ממושך עם המון התנגדויות, ובסופו של דבר הגיע החוק, שוב מרוצים לא מרוצים, אבל יש חוק. מה שיפה בדברי ההסבר להצעת החוק של השבק, כתוב, משרד המשפטים שם כתב שזה שעכשיו מחוקקים חוק בשנת 2000, זה לא אומר שמקודם השבק פעל מחוץ לחוק. אבל ברור לנו איך הדברים התנהלו אז, וגם איך הדברים מתנהלים היום. הסיפור של הוועדה לאנרגיה אטומית והתחומים שהם באחריותך, שהם באחריותה, שמשפיעים על הבריאות, על הביטחון, על הבטיחות של כל אזרח ואזרחית במדינת ישראל, זה לא רק מי שגר בדימונה. זה אחריות שהיא אולי אחת, זה אחריות אולי אחת הכי גדולות שיש במדינת ישראל. אנחנו לא רוצים להגיע לאותו מצב שאנחנו רואים שאחרי שיש איזשהו אסון יש ועדת חקירה ויש קו ישר, יש חוט שני שעובר בין כל ועדות החקירה מ-74 עד עכשיו עם המשט הטורקי. תמיד מה שאנחנו רואים שהדרג המדיני זורק את האחריות על הדרג הביטחוני, עוד לפני שבכלל יש את הדוח, אז כל גורם יוצא לתקשורת וזורק את האחריות אחד על השני, ובסופו של דבר אנחנו רואים שהתרבות הזו של הסמוך, של היה בסדר, אולי אני לא אחראי, הוא אחראי, זה תרבות שהיא ישראלית. אנחנו רואים אותה בכל תחומי החיים שלנו, אבל בתחום הזה של הגרעין אסור לנו להסכים איתה בשום פנים ואופן. עכשיו, אנחנו הגשנו את העתירה הזאת,
העתירה הזו היא מבוססת על בסיס משפטי שהוא כבר קיים, לא המצאנו את הגלגל מחדש. יש קביעה של, של בגץ כבר המון שנים, שאפילו את האזורי עדיפות בתקציב, הממשלה לא יכולה לקבוע בלי חוק. שדברים שנוגעים לבסיס של החיים שלנו, לבסיס של, של החברה, עניינים ערכיים, מהותיים לחיים שלנו, צריכים להיות מוסדרים בחוק, ולא על ידי הרשות המבצעת. ואנחנו מקווים שבגץ, למרות הנושא הספציפי של הגרעין, לא יבוא ויזרוק לפח את כל הפסיקה הזו ש... שרק הלכה והתפתחה לאורך השנים, אפילו ממש לאחרונה עם הפסק דין שניתן על מתווה הגז, שהשופטים קבעו שמה שצריך לקבוע את, את הפסקה של ההגבלה בחוק ולא מספיק, לא מספיקה החלטת ממשלה. שלא יזרקו עכשיו את כל, את כל הפירמידה שהם בנו, רק כי עכשיו אנחנו מדברים על, על הנושא של הגרעין. מחבר הספר ישראל והקצצה, איש אקדמיה, ולווה את נושא הגרעין לאורך יותר מ-30 שנה, ועוסק הרבה מאוד גם בקשר שבין גרעין ודמוקרטיה. מתי אמר שהגרעין שואב את הנושא הזה, שואב בעצם את הדמוקרטיה הישראלית. צריך לשאול אותך עד כמה באמת אנחנו יכולים לבחון את הדמוקרטיה הישראלית דרך, או בכלל, דמוקרטיה בהתנהלות של מדינה, דרך הסיפור של הגרעין במיוחד, והפריזמה הביטחונית דווקא, כשמתייחסים לנושא הגרעין, כאילו מדינה מחזיקה נשק גרעיני לא כדי להשתמש בו, אלא דווקא רק כאמצעי הרתעה, מאזן אימה. האם זה מסתדר בכלל עם דמוקרטיה? איך זה עובד במדינות אחרות? ראשית כל זה כיף להיות בארץ ולדבר עברית למי שלא חי בארץ. אני רוב הזמן, לפחות במובן הפיזי, מוקד פעילותי כיום הוא איפה שאני גר, אני גר במונטרי, קליפורניה, ואני מלמד ב-Middlebury Institute of International Studies במונטרי. האמריקאים אומרים, יש מקומות יותר גרועים לגור בהם. אחד המקומות הכי יפים באמריקה והכי נעימים באמריקה, אבל יש לי מחויבות אזרחית, יש לי שתי אזרחויות, ויש לי מחויבות אזרחית עמוקה מאוד למה שקורה בארץ, גם ברמה המחקרית וגם ברמה האישית, ולכן אני כאן. אני חולק, אני לא מסכים בכל עם ידידתי שרון, והמקום שאני נמצא כאן, גם כחותם על העתירה וגם כדובר הערב, הוא לא בא מתוך התנועה לפירוז או לפירוק, אלא, וזה דרך אגב בנושא הזה, זה לא דעתי, אלא מתוך מחויבות אזרחית עמוקה לסוג הדברים, ופה אני אמשוך וגם אגיב לשאלות של תמי, של שלטון החוק. יש נקודה שמעבר לה לא ניתן לקבל שתחום עשייה מסוים, תחום עשייה רחב למדי, תחום עשייה עם משמעויות קריטיות, גם בשלום וגם במלחמה, הוא כולו מחוץ להישג ידו של החוק, וכולו עומד ברמת הסמכות השיורית, כלומר ברמה שמתירה לממשלה לבצע את כל מה שהיא רוצה, בגלל שהאזור הזה, בגלל שהיא לא מנועה לבצע משהו על פי החוק, במיוחד בגלל שהאזור הזה לא מוסדר, לכן הממשלה רשאית לבצע את כל מה שהיא רוצה. ניתן להבין שההתחלה הייתה צריכה להיות, או לא הייתה יכולה להיות אחרת, מאשר כמו שהיא הייתה. כלומר שבן גוריון ב-1952, שלא היה שום קור, שום קור ושום דבר, היה בסך הכל חזון, מבקש באופן סודי, הוא מקים באופן סודי את הוועדה לאנרגיה אטומית, שם שם את ידידו והאיש שבעצם דוחף לאורך כל הדרך את הנושא הזה, המדען ויועצו המדעי וגם המנהל המדעי של מה שהיה אז האגף למחקר ותיקון של משרד הביטחון, את דוד ארנס ברגמן בתור היושב ראש, וזה נעשה לפומבי ב-1954. קרו הרבה מאוד דברים אז. דימונה הוקמה, דרך אגב הוועדה הייתה כמעט ולא קשורה לה כמעט דימונה, למעשה עקפו אותה. בין השאר בגלל שהיושב ראש דאז ברגמן נראה כאיש שלא מתאים להיות איש ביצוע להקמת מפעל עצום שכזה, ולקחו את מנס פרט, ורק ב-1966 כאשר אשכול מסיבות גם ארגוניות וגם פוליטיות מחליט לבנות מחדש את הוועדה, הוא מביא אדם חדש מיוחון ויצמן, את פרופסור ישראל דוסטופסקי, והוא למעשה האיש שבצו הקמה גם כן סודי
מכונן את הוועדה לאנרגיה אטומית, שהיא מפקחת ומפעילה ונותנת את המדיניות המקצועית לכל העשייה הישראלית בתחום הגרעיני, וכמו שאנחנו יודעים, בישראל אין עשייה גרעינית לצורכי כוח. זה כולל את העשייה הזאת, כולל את שני המרכזים הגרעיניים בסורק ובדימונה, ומתקנים נוספים שהציבור אינו יודע עליהם. והוועדה הזאת, שמן הסתם יש בה, כולל כל עובדי דימונה וממג, אלפי עובדים, מתנהלת כולה בחשיכה כמעט מוחלטת, כמעט ללא פיקוח, קיים פיקוח לכאורה פרלמנטרי מאוד מאוד מצומצם ומאוד מאוד רפה, עם חוסר של פיקוח ציבורי, שאני מדבר פיקוח ציבורי, איזשהו פיקוח פתוח. ולדעתי, ואני אומר את זה שוב פעם, ברמה האזרחית, ברמה הערכית אזרחית, דבר כזה לא ייתכן. הנושא הזה חייב להיות תחת שלטון החוק, בין אם אנחנו אוהבים או מקבלים את מדיניות העמימות, ובין אם אנחנו דוחים אותה, או בין אנחנו דוחים אותה באופן חלקי. הדבר הזה גם לא הכרחית או לוגית קשור לנושא העמימות. ניתן לחוקק חוק לוועדה, לוועדה חוק שיכונן את העשייה הגרעינית של ישראל, זה חוק הוועדה לאנרגיה אטומית, גם כדי, תוך כדי קבלת העמימות. ולכן העיקרון הזה שבנקודה הזאת, ואני דוחה את הדעה שאם דבר כזה יעשה באיזשהו מקום בתכונה שמדינת ישראל ייפגע. לדעה כזו או אחרת, אני חושב שאין לזה שום בסיס עובדתי או בסיס ערכתי. שאלת אותי לגבי מה היו במקומות זרים. בארצות הברית, מיד לאחר מלחמת העולם השנייה, בתקופה שמנהטן פרויקט היה כמובן מסווג לחלוטין, הפרויקט נהפך לפומבי עם ההטלה של פצצות האטום של הירושימה ונגסאקי, ומיד לאחר מכן יצא דוח מאוד מאוד רחב שבעצם קובע את הקו שמבדיל בין הסודי לבלתי סודי, בין המסווג לבלתי מסווג, זה נקרא הרפורט של סמייף, שנותן הרבה מאוד פרטים מדעיים על עקרונות הפצצה. מיד ברור לאמריקאים, החל ברמה הגבוהה ביותר, ברמה הנשיאותית, ברמה של סטימסון, שהיה מזכיר המלחמה, שחייבים לאזרח את הפרויקט הזה, ולאזרח את הפרויקט הזה, כלומר להוציא אותו מהרשות הצבאית, פירושו לשים אותו תחת חוק, וחוק ייתן למחוקקים אפשרות לקבוע את קווי המתחם של הפרויקט הזה, לקבוע את אופן הסודיות. דרך אגב, האמריקאים התחילו עם סודיות שנקראת secret born, born secret. כלומר שכל אינפורמציה בסיסית שקשורה לבניית נשק גרעיני היא מטבעה, זה היה מיוחד לעשייה הזאת, הוא נולד בתור סודי. זאת אומרת, זה לא שהוא מקבל סיווג תוך כדי עשייה, אלא שעצם המהות של התהליכים הללו הם עצמם נחשבים כמסווגים. ואכן תוך ויכוח בין הצעות שונות שבקונגרס האמריקאי, ב-1946 נחקק חוק, מקמן שחוק לאנרגיה אטומית, ועל בסיס החוק הזה השתנה כמה וכמה פעמים. הנושא הזה מנוהל במסגרות הארגוניות השונות שהיו שם, הייתה ועדה לאנרגיה אטומית עד שנות ה-70, ולאחר מכן זה עובר למסגרות אחרות, היום תחת משרד האנרגיה וכיוצא בזה, אבל קיים חוק והנושא הזה קיים, כולל הסבר הדרגות הסודיות ומה קורה למי שמפר את הסודיות וכיוצא בזה, וכמובן לגבי דרגות אחריות, שאלת האחריות וכל דברים האלה. בקצרה, התפיסה האזרחית שלי, ולכן אני מאוד מאוד ציפיתי שאנחנו שוחחנו בינינו, אני ניסיתי, ולא לא הצלחתי, אני גם לא גר בארץ וקשה לי, ליצור שתהיה קואליציה שרחבה וגדולה הרבה הרבה יותר מאשר, למרות ששרון נתנה לזה את החסות של התנועה, אבל לדעתי בנושא הזה זה נושא רחב מאוד שאין לו קשר לוגי לגישה אידיאולוגית או פוליטית כזאת או אחרת. זה מתוך תפיסה ששלטון החוק בנושא הזה, בנקודה הזו, בנקודה ההיסטורית הזאת, בנושא הזה חייב להיות מכוסה על ידי חוק, וזה בעצם מה שמביא ומה שמניע אותי לתוך העניין הזה. אני אומר עוד דבר אחד, ואחרי זה אני אשמח לאחר מכן להיות חלק מהשאלות, אני לא רוצה להאריך יותר מדי. אני אישית לא דאוג לגבי הצדדים הבטיחותיים ואפילו לא הסביבתיים, הסביבתיים קצת יותר של דימונה. להערכתי, נקרא לזה, על פי מקורות זרים, הקור בדימונה היום הוא לא קור אופרטיבי. אני מבין ומעריך שהקור הזה כמעט ולא עובד.
אני לא מודאג לגבי האפשרות של תקלה בקור, ואני חושב שרק זה מראה שיש העובדה שמי שחשב שישראל מייצרת ומייצרת ומייצרת, זה לא המצב. אבל העיקרון האזרחי הזה שעשייה בתחום הזה בעלת משמעויות פנימיות וחיצוניות אינה יכולה להיות, במינוח של איתי, במינוח גם שלי, אינה יכולה להיות לקונה, אזור שיש לו exempt, היתר שבו לא מטפלים, טבו שבו לא נוגעים, זה לא מקובן. זה המצב הנוכחי, אבל חברה אזרחית במצב של מדינה חסונה וחזקה מישראל, ולכן כל הדיבורים על לחצים ופתיחות ושטויות, מדינת ישראל היא מדינה חזקה ביותר באזור, שהיא רוצה להגיד לא, למשל בנושא הפלסטיני היא אומרת לא ללא הרף, וגם בנושא הזה אם תרצה להגיד לא היא תוכל להגיד לא. הנושא הזה צריך להיות פתוח, וחלק מהתמיכה העמוקה שלי בנושא הזה של החקיקה זה גם כדי למצוא אופן נכון לפתוח את מה שאני קורא חרצובות הנושא הזה. הנושא הזה הוא הטבו הישראלי אולי העמוק ביותר. לקח לי אישית המון המון שנים למצוא את האופן הנכון שאני חושב שאני יכול להתבטא בנושא הזה, אני יכול לדבר בנושא הזה, מתוך היותי, למרות שאני לא גר בישראל, ישראלי שאכפת לו מהמדינה הזאת. עוד באופן שאני רואה את הדברים ובאופן הפוליטי שאני רואה, אבל המקום הזה יקר לי. ולרוב הישראלים הם מתקשים, הפחד מהנושא הזה הוא פחד עמוק ביותר. וההתחלה של חוק, זה חוק כמובן כמו שאיתי אמר ייקח הרבה מאוד שנים עד שהוא יתגבש ויתנסר והצעה כזאת והצעה אחרת, חלק מהתפקיד שלו הוא בדיוק על מנת לשחרר בהדרגה ולאורך זמן את החרצובות של הטבו המאוד מאוד חזק הזה. בפסקה האחרונה, החברי וידידי אלוף בן עורך הארץ שבקיא מאוד בנושא הזה, היה לנו שיחות בינינו, ודעתו שלו היא קצת צינית, ולכן רוצה לשמיע לך תגובה על הדעה שלו, הוא אומר, אבנר, ניסיון, אתה מסתכל על זה בתור פורמליזם שאולי יפה למדינות כמו שוודיה ונורווגיה ואמריקה, אבל בישראל תחשוב, יש לך את ליברמן ויש לך את שטייניץ ויש לך את איילת שקד, גם אם כביכול יענו להצעה הזאת, החוק יהיה כל כך דרקוני, שרק יאמר שמי שעשה דבר, מי שיאמר משהו מעבר למה שמותר לומר בנושא הזה, ייכנס ל-20 שנות מאסר, אפילו יותר חמור מה שהיה לבנון. ולכן חוק יכול רק לשנות, אולי יותר נוח לנו לחיות באופן שהעיתונות מטפלת בעלתה המסוימת הזאת, עם כללי המשחק שלנו, שחלקם הגדול בלתי פורמלי, עם הצנזורה, אני מסתכל פה על ידידי משה שוורץ, שהוא היה פעם הצנזור המרכזי בנושא הזה, ואולי עדיף לחיות בתנאים האלה, אנחנו לא הגענו לרגע נכון. ודעתי שלי היא, התמיכה שלי בנושא הזה זה לא התקווה שמשהו יקרה תוך יום יומיים. זה ניסיון ארוך טווח לנסות לשנות את ההתייחסות לנושא הזה. לנסות להסיר, להקטין, לצמצם את העוצמת המועקה, עוצמת הטבו. ולכן אני מאמין, צריך לדחוף בנושא הזה וצריך לשכנע בנושא הזה. שרון דולב, פעילת שלום, פעילת זכויות אדם, מייסדת, מנכ"לית התנועה הישראלית נגד הגרעין. אני צריכה תמיד להסתכל בדף, כי זה כל כך ארוך השם הזה, שקרה כמה פעמים שהצלחתי את שרון בתור מייסדת או מנכ"לית תנועת הגרעין. ונשק גרעיני ונשק להשמדה המונית, צריך לומר. מתחלקת סמכות. אני רוצה להקריא לך מתוך העתירה. ברור לעותרים שבשל רגישות הנושא, מדיניות ממשלות ישראל לדורותיהן בנושא, ובדומה לחוק שירות הביטחון הכללי, כל חוק שיחוקק יהיה חייב לשמור על עמימות מסוימת ביחס למלוא היקף פעילות המשיבה מספר 3, זאת אומרת, הוועדה עצמה. ולמרות זאת, גם בגרסה המינימלית, הקובעת רב עקרונות יסוד והסדרים ראשוניים, החוק חייב יהיה להתייחס לסטטוס החוקי של הוועדה. אז שמירה על עמימות או דיון ציבורי. קודם כל, זה איתי כתב את זה, אני משמע אותו. היא בכלל לא מסכימה לזה. לא, זה לא נכון. אני באופן מפתיע, כי שאלו אותי על זה כבר פעם, ובכמה דיונים, אמרו, את רוצה לחשוף הכל, והאמת היא שלא, אני לא רוצה לחשוף הכל. אבל לא מהסיבות שמצפים שישראלית לא תרצה לחשוף הכל. אני לא רוצה לחשוף הכל מכיוון שלחשוף הכל, זה אקט מאיים. ואני רוצה לספר לכם משהו.
אני רוצה לספר לכם שישראל מאיימת בנשק גרעיני על השכנות שלה מדי פעם. היא רק מוצאת את השפה שהישראלים לא מבינים, ורק יודעי חן מבינים שהיה כאן איום בגרעין. למשל, כשדובר צה"ל מודיע שכן, היה ניסוי בטיל כזה וכזה, שמגיע לטווח כזה וכזה, ויכול לשאת ראש נפץ במשקל של טון, ועם הטווח שהם מדברים עליו זה במקרה 1450 קילומטרים, הרי שישראל כרגע אימה איום ישיר על טהרן בנשק גרעיני. כי ראש נפץ של טון, בדרך כלל, הוא אך ורק לפצצה שישראל כנראה אפילו לא מחזיקה, אבל נשק קונבנציונלי לא שוקל ככה, פצצת אורניום שוקלת ככה, אפילו לא פלוטוניום, שזה מה שמשערים שיש לנו על פי כל מיני מקורות זרים, לא זרים, מקומיים ואחרים. שרון, לדעתי דובר צה"ל אף פעם לא יישאר בו. ועוד איך יישאר? עם ראש נפץ של טון, חץ שלוש, לא יכול לעשות מה שחץ שלוש בלי ראש. זה לא משנה, זאת הייתה עבודה. אתה צריך לעשות בחלל כדי לעשות מה שהוא עושה. אני לא אומרת שיש לנו, אני כרגע אמרתי, אין לנו ראש נפץ כזה, אבל זו הייתה... לא, אני אומר, הטקסט שלך, לא מבינה. הטקסט שלך, אני שמחה שאתה עושה את זה. אני אשמח לראות את זה שיכול לקבל. אז זה כתה, זאת אומרת שדובר צה"ל, אני לא אעשה בשבילך את העבודה, אבל זאת הייתה ההודעה, ההודעה הייתה בתקופה מאוד רגישה, תבדוקנה. תבדוק, מכיוון שאני בדקתי אז, מכיוון שהייתי עמומה מההודעה. ואני לא חושבת שהעמימות, אכן, הסרת העמימות אמורה לשרת את מי שהיו רוצים להשתמש בארסנל הגרעיני של ישראל, בתור כמו טווס שמניף את המניפה שלו כדי לאיים. אני לא הייתי רוצה שיש שימוש בנשק בארסנל הגרעיני של ישראל כסיבה למרוץ חימוש גרעיני במזרח התיכון. כן הייתי חושבת שגם אם אנחנו לא מספרים בדיוק לכל העולם כמה פצצות יש לנו, איכן הן פרוסות ובאיזה גודל הן, זה לא מצדיק את מה שהחברה הישראלית עשתה לגמרי בהתנדבות. כי אם אין חקיקה, אין גם חקיקה שאומרת שאסור לנו לדבר על זה. אבל אנחנו עושים את זה, אנחנו לא מדברים על זה. אני חושבת שאפשר להגיד על הנשק הגרעיני זה שזה נשק שלא מהרהרים בו ולא מערערים עליו. אנחנו ממש לא חושבים עליו כחברה. גדלתי בערד. בערד גרים בעיקר המהנדסים של הכור בדימונה. אותנו לימדו לא לשאול איך היה בעבודה היום, אפילו לא יום טוב, יום רע, את המהנדסים שחוזרים, כי זה ממש לא מנומס. זה היה סוג של משהו שלא מדברים עליו. למה לא מדברים עליו? ועל מה אנחנו לא מדברים, ועל מה אנחנו בעצם מנסים להסתיר. איך זה יכול להיות שבהתנדבות, כי אף אחד לא אמר לנו אחרת, זאת אומרת, אף אחד לא אמר לנו שאסור לעשות בדיקות קרינה, אף אחד לא אמר, תושבי דימונה למשל, אלה שחיים ליד הכור, שאסור להם לפחד בקול רם ושהם צריכים לקחת את הפחדים שלהם ולהחביא אותם איפשהו. איך זה יכול להיות שתושבי דימונה מפחדים לדבר על הפחד שלהם יותר מאשר מפחדים לגור ליד כור שלמרות מה שאבנר אומר כאן הדעה הרווחת היא שהוא פעיל. נכון שיש מי שטוען שהיום הכור עובד רק בשביל לייצר קצת טריטיות, אבל מכיוון שהתפיסה הרווחת היא שהכור פעיל, איך זה שמי שגר לידו מפחד יותר לפחד מאשר לפחד? וזאת בדיוק המצב בארץ. ישראל אמורה להיות דמוקרטיה, יש בה חברה אזרחית קטנה, לא חזקה מספיק, אבל איך זה יכול להיות שארגונים סביבתיים לא רק לא רוצים, מסרבים לדבר על הנושא הגרעיני, שכאשר מדברים על אנרגיה גרעינית, הם לא יודעים מה לחשוב ומה להגיד, כי הם קראו את הקומוניקט שאומר אנרגיה בטוחה, זולה ונקייה. כי אין כאן שיח גרעיני בכלל. אבל מה קורה כשאין שיח גרעיני? כשאין שיח גרעיני לא מדברים בכלל על השאלה האם הגרעין שיש לנו היום מסכן את ישראל או מבטיח את ביטחונה של ישראל. ויכול להיות שיש שיח כל כך פורה שאפילו אני אבוא ואגיד וואלה, נשק גרעיני זה כנראה מה שאנחנו צריכים. אכן צור, המשען היחידי שלנו, הסיבה היחידה שישראל קיימת. יכול להיות שזה יקרה. איך נדע? לא דיברנו על זה אף פעם. וכשאנחנו לא מדברים על זה כחברה, אין שום סיבה שמישהו מעלינו ידבר על זה. אם אתם חושבים שחברי הכנסת מדברים על זה, הרי שאתם טועים. ואני אגיד לכם משהו יותר מפחיד מזה. גם במשרדי הממשלה שאמונים על הדבר הזה, בקושי מדברים, ובטח לא בין המשרדים. וכשהם לא מדברים בין המשרדים, הם פונים לאנשי חברה אזרחית, אם אין להם ברירה לפעמים, ושואלים אותם מדוע ישראל מסרבת לאשרר אמנה כימית שהיא כבר חתומה עליה. מכיוון שהם לא דיברו על זה בינם לבין עצמם והם לא בטוחים, אז יותר טוב לפנות לחברה אזרחית ולשאול אותם.
ולכן הם מקיימים שיח סגור עם חברי הוועדה לאנרגיה אטומית, משרד הביטחון, משרד החוץ ואנשי חברה אזרחית מחול על חברה אזרחית בארץ, ומסרבים להכניס חברה אזרחית מארץ לשיח כדי שיוכלו להגיד שהבג"ץ הזה זה מה שקורה, דוגמה רעה, הבג"ץ הזה זה מה שקורה כאשר נותנים לחברה אזרחית להתעסק בתחומים שלא להם. אז הם מדברים על זה. מה שקרה זה שהעמימות הפכה להיות כל כך מסוכנת לנו כחברה שאנחנו לא מסוגלים אפילו לראות את זה. אז כן, אני לא חושבת שצריך היום לבוא ולהגיד בדיוק מה יש לנו, מכמה סיבות. כי אני כן בעד פירוק הנשק הגרעיני, מאוד בעד פירוק הנשק הגרעיני. אני חושבת שצריך לפרק את הנשק הגרעיני בכל העולם. אני חושבת שאם חשבו פעם שזאת, שפעם חשבו שזה מגן איכשהו, שאם פעם חשבו שזה שיש נשק גרעיני אומר שלא תהיה מלחמה גרעינית, שזה הטיעון הכי מפגר, מצטערת, שאי פעם שמעתי שקיום של נשק מבטיח שלא יהיה שימוש בנשק, אני חושבת שהיום יודעים יותר ויותר בכל העולם שאסור להשתמש בנשק הזה. מכיוון שבכל העולם ובשאר העולם כן מדברים. ובשביל שאר העולם, דרך אגב, אנחנו מדינה גרעינית, לא בספק, לא על פי מקורות זרים, אנחנו מדינה גרעינית. ואם אנחנו מדינה גרעינית על פי שאר העולם, זאת אומרת שהיחס הביטחוני, היחס בכל מה שקשור ליחסים בינלאומיים, הסחר איתנו, החששות מאיתנו, הם חששות ממדינה גרעינית. ולכן, למי אכפת כמה ראשי נפץ גרעיניים יש לנו? אנחנו מדינה גרעינית, וזה מספיק לי לדעת את זה. אפילו אם בסופו של דבר יתגלה שלא היה לנו מעולם ראש נפץ גרעיני אחד, אנחנו מדינה גרעינית כי זה היחס אלינו. ומה שיותר חמור זה היחס של המדינות שסובבות אותנו כלפי אותו נשק גרעיני. ואני יודעת שכשמדינה כמו ישראל חושבת או חוששת אם להצטרף לשיח הבינלאומי, היא מעדיפה לעשות את זה בשקט ולאט, ואני רוצה כל כך שישראל תצטרף לאותו שיח בינלאומי על ההשלכות הגרעיניות של מלחמה, סליחה, ההשלכות הגלובליות של מלחמה גרעינית, על האפשרות להגיע להסכם ראשון ויחיד מסוגו למזרח תיכון חופשי מנשק להשמדה המונית, משהו שהוא זהיר וצריך להתייחס אליו בכפפות של משי ולעטוף אותו קצת בצמר גפן, ואת הצמר גפן הזה לא יכול להתקיים יחד עם ישראל מאיימת בנשק גרעיני. אני רוצה להגיד עוד משהו. כחברה, אנחנו עשינו עבודה מדהימה. באמת עבודה מדהימה. לקחנו שני משפטים עמומים. ישראל לא תהיה הראשונה להציג נשק גרעיני. משפט עמום אחד. We do not confirm nor deny, לא היה עוד משפט עמום, מפורסם. גם לא תהיה השנייה להתפרק, כן. מכה שנייה אומרים, מדברים על מכה שנייה וקוד. כן, כולם יודעים מה זה מכה שנייה, עושים לנו סיורים ב-24 שעות, סיורים בצוללת, מספרים על מכה שנייה. אנחנו רואים, כולם יודעים, איך זה יכול להיות שלקחנו שני משפטים עמומים כאלה, ובהתנדבות החלטנו לא לדבר אפילו על הסכנות הבריאותיות. על זה שאנחנו יודעים, למשל, שני דברים שכולם יודעים, אבל לא מדברים עליהם. שני קורים נמצאים בדרום, צוללות גרעיניות נמצאות בחיפה. משהו צריך להגיע, לא נגיד מה, משהו צריך להגיע מנקודה א' לנקודה ב', וכל כמה זמן לחזור מנקודה ב' לנקודה א', בשביל לעבור אפדייטינג. לפחות פעם בשמונה שנים, לפחות. המשהו הזה צריך לנסוע לכבישים של ישראל? יש פרוטוקולים? אנחנו לא יודעים וגם לא נדע. ואני רוצה להזכיר לכם עוד משהו. רגע, מה עם סולד גרעינית? אם יש פעילות, אז זה סולד גרעינית. אני אשמח מאוד להגיע לזה. דקה. אנחנו, אתה יודע מה, תשמור את זה בתכף. לא, כי אף אחד לא מדיבר על זה. אתה צודק. כל כך הרבה מה להגיד. אני רוצה להגיד עוד משהו. יש חוק חומרים מסוכנים. יש פיקוח על המפתלים בחיפה. אנחנו יודעים על מפעלים, ואנחנו יודעים שהם מזהמים, אנחנו יודעים שיש עליהם פיקוח, יש חוקים מתאימים, ובכל זאת תינוקות נולדים בחיפה עם ראש חוטר קטן, זה מה שקורה כשיש פיקוח. וכאן אנחנו בהתנדבות ויתרנו לפיקוח כחברה. אמרו לנו משפט עמום, ואנחנו כחברה תרגמנו אותו בפחד ובאימה, ועשינו בדיוק מה שביקשו מאיתנו. לא שאלנו אפילו למה. כי אמרו לנו שעדיף לנו לא לחשוב, ומיד כחברה הפסקנו לחשוב. ולכן אנחנו לא חושבים גם על ההטמנה של הפסולת הרדיו-אקטיבית, בין השאר. וכן, כנראה שכל ההטמנה של הפסולת הרדיו-אקטיבית, או רובה, מתבצעת באזור של דימונה.
ללא פיקוח. אף פעם לא היה פיקוח, ואני אספר לך משהו הרבה יותר חמור מזה. אם אנחנו נרצה לעשות בדיקות קרינה באופן עצמאי, אסור לנו. ועשו תרגיל עיתונאי שברותם, שזה שייך לדימונה, נתנו למישהו להסתובב קצת עם תמוני גייגר. אבל שני עורכי דין שלנו בדקו את הנושא הזה ומצאו שאם אנחנו נעשה בדיוק אותו דבר, אנחנו עלולים להיכנס ל-15 שנים בכלא. על מה ולמה? על מכשיר שאומר אם יש או אין קרינה ואפילו לא מהי מהות הקרינה? על סמך חוק? יש חוק שאסור לסתובב דימונה גייגר? יש תקנות שהן אלומות גם הן, ולא, היה צריך לחפש הרבה מאוד תקנות שונות כדי לוודא מה, כדי לראות מה... כן, העניין הזה הבגץ, שאין כל כך חוק. כן. ואני אסיים ואומר... משפט אחרון. אני אסיים בזה. הבגץ הזה זאת התחלה. הבגץ הזה, כן, הוא יוזמה של התנועה יחד עם איתי, והיינו נורא רוצים לעשות קואליציה. אבל איך אפשר לעשות קואליציה עם ארגונים שלא רוצים לדבר על זה? אז עשינו קואליציה עם עצמנו. ואולי לא הצלחנו למצוא עוד ארגונים, אבל כן הצלחנו למצוא מחוץ לתנועה שלנו, רוב האנשים, 108 אנשים שלא חתמו על עצומה. זה 108 אנשים שהגישו אותנו את הבגץ. והבגץ הזה זה רק בגץ ראשון, יהיו עוד בגצים. והלוואי, אמן, אבנר, שאת הבגץ הבא נגיש עם קואליציה, אבל כנראה שזה לא יקרה. האם יש איזשהו מחקר שמתייחס בכלל לכל הסכנות? ולפגיעות שיכולות להיווצר כתוצאה מקיומו של מחקר גרעיני, מתקנים גרעיניים, בכלל פעילות גרעין בישראל, לבין מצב הבריאות, האם בכלל נעשה של מחקר כזה, שתיים זה מה, ושאלה נוספת היא מה המצב הפוליטי. שאלה, אם אנחנו מדברים על מה שקורה בישראל, בהתייחס לעולם, אז בעצם התשובה היחידה או הדוגמה היחידה שניתנה כאן הייתה ארצות הברית, וכשעל זה בשאלה מה קורה באירופה, מדינות כמו צרפת, כמו אנגליה, שאלה ספציפית שאתה שאלת אבנר זה האם אתה חושב של עמימות, מדיניות העמימות הייתה אי פעם תועלת ביטחונית מדינת ישראל? אני חושבת שכולכם יכולים בהחלט להגיד גם על השאלה הזו בכל אותו פרטים מסוימת. ואיך זה שעדיין מדינת ישראל הצליחה להתחמק מהשיח הבינלאומי שמתקיים סביב הנושא של אנרגיה גרעינית בכלל ושל נשק גרעיני בפרט? שזה, ולאו דווקא רק בהקשר של אישרור או חתימה על אמנה, אלא שיח שלא מתקיים כאן בניגוד למקומות אחרים בעולם. ונתחיל ממש באותו, לפי אותו סדר, אולי נתחיל לך איתי דווקא, לפי סדר ראשון. מה קורה במדינות אחרות? אז אנחנו גם פירטנו את זה בתוך כתב העתירה עצמו. למעשה כל המדינות הדמוקרטיות, ליברליות, יש להם חוקים שמסדירים את התחום של אנרגיה אטומית. ברוב המדינות, זה היה תהליך, אבל ברוב המדינות יש גם בחוק פיצול בין הגופים שאחראים לאנרגיה ולשיווק ולמוצרים, בין הגופים שאחראים על הבטיחות. ולכן כאן אנחנו נמצאים בפיגור ביחס למדינות אחרות שהיינו רוצים להיות דומים להם. עכשיו כמובן שיש את הטענה בישראל שהנסיבות שלנו הן מיוחדות ולא כמו הנסיבות של מדינות אחרות, אבל בהחלט במדינות אחרות הבינו שצריך להיות חוק וצריך להיות גם פיצול בין הגופים. מה זה אנרגיה? כן, גם בנושא של אנחנו פירטנו גם בצרפת ובבריטניה יש חוקים שמסדירים את התחום הזה, ויש חוקים נפרדים שמסדירים את הנושא של הבטיחות. זאת אומרת, הדברים שם מוסדרים בחוק. כמובן שכמו שפה אנחנו אומרים שהחוק לא יחסה מן הסתם את כל ההיבטים, את כל המכלול של הפעילות, אז גם במדינות אחרות יש הבדלים עד כמה החוק מכסה, אבל כן יש חקיקה. לא יודע בדיוק איך זה שרון ואבנר הסבירו איך היא התחמקה בעולם, אבל קודם כל תשאלי את עצמך בילה, איך היא התחמקה בארץ? כי בארץ אין דיון. אני לא מדברת על האמנות. אני הבנתי על האמנות. על האמנות. אני אמרתי, את זה אני לא יודע, זה שרון ואבנר. ואני שואל איך התחמקו בדיון בארץ. והנושא של העמימות, הרי בעצם יצרו פה מצג כזה. ברור שלכל מדינה יכולות להיות, ברור שגם יש, יכולים להיות סודות צבאיים. יש סודות צבאיים. זה יכול להיות סוד צבאי. ואז בעצם עשו כאן הכפלה של כל העניין. לא ידוע לנו מה יש שם,
אנחנו לא מדברים מה יש שם, והציבור הישראלי מבין מזה שאסור לו לדבר על הנושא בכלל. בסדר? זה הדבר שהחדירו לנו בעצם מההתחלה. זאת אומרת, זה שאני לא יודע מה יש שם, לא אומר שאני לא יכול לנהל דיון אם אני רוצה שיהיה שם, לא רוצה שיהיה שם, אם יש שם מה צריך לעשות עם זה, איך צריך לטפל בזה, צריך לחתום על המנה, לא צריך לחתום על המנה, צריך לעשות ניסוי, לא צריך לעשות ניסוי. זה בעצם ההקשר שהוא עד היום, אני חושב, כשמדברים על הנושא הזה, אז רגע, אסור לדבר על הנושא הזה. למרות שבעצם היחידים שדיברו על זה קצת היו ראשי ממשלה בישראל, הם פתאום אמרו, פלטו כל מיני דברים, וגם פעם אחת, אני חושב, ראש אופוזיציה, אבל בגדול, זה הדבר שגררו אותנו. מה? גם נשיא, נכון. טוב, גם אחד שהיה גם נשיא, גם ראש ממשלה, גם ראש אופוזיציה, גם שר התקשורת, אבל אני לא בטוח שהוא היה. בכל מקרה, אני חושב שזה הדבר שעשו, כי אותי יותר מעניין איך זה שאנחנו לא מקיימים את הדיון פה בתוכנו. זה הדבר שנעשה כדי שלא יהיה הדיון הזה. אני יכול לחדד את השאלה בשנייה אחת? יש טענה שבגלל זכות מדינות העמימות, מדינות ערב מסוימות ויתרו על האופציה הגרעינית שלהם, כי לא בטוח שבישראל יש נשק גרעיני. זה יכול היה להיות נכון. זה יכול היה להיות נכון לפני 40-50 שנה. אבל כל העולם, כולל גם כל ישראלי, מתייחס לישראל כמדינה שיש לה נשק גרעיני. אגב, יכול להיות שאין לה, לא יודע, אבל כולם מתייחסים כאילו יש לה. אז אולי לפני 40 שנה. והאיראנים הזכירו את זה בתוכנית שלהם, הסורים לא דיברו יותר מדי, אבל חשבו בכיוון הזה, אפילו המצרים מזכירים את זה בשיח כל הזמן, כבר 40 שנה. אז אם זו הסיבה, היא לא עובדת. תודה. אני אנסה להגיב לכמה מדברים. הנושא הוא מורכב גם מבחינה היסטורית וגם מבחינה קונספטואלית, אבל אני אנסה להיות כמה שאני יכול פתוח ופשטני באיזשהו אופן. לגבי המצב הפרלמנטרי, אני שאלה השאלה הזאת. טכנית, יש בוועדת חוץ הביטחון תתיב, ועדה שבעבר היו שניים או שלושה חברי כנסת, אולי גם לטיפה טיפה יותר, שלכאורה ובאופן פורמלי אם יש להם את הפיקוח הזה. אני יכול לספר לכם שהפיקוח הפרלמנטרי לנושא הזה, זה סיפור די משעשע, התחיל למעשה בלחץ שרי ואנשי אחדות העבודה כבר ב-61-62, זה היה חלק מהפיקוח הקואליציוני אז, ואני יודע שישראל גליל ואחר מכן זאב צור, שהם התחילו לקבל בפעם הראשונה את הדיווחים, זה ממש משעשע, היה אסור להם לרשום שום דבר מה שנאמר להם, כמובן נאמר להם על זה. שמעון פרס ואחרים שמוסרים להם אינפורמציה, הם רשמו בידיים מתחת לשולחן והביאו לאחר מכן מי שנחשב ביניהם מומחה כדי לנסות להבין את הנתונים שהם לא בדיוק הבינו שנמסר להם. באופן, ברמה בגדול, אין הרבה הבדל בין מה שהיה אז לבין מה שקיים היום, למרות שלפרטים של מה שקיים היום לא בקיא. אבל סך הכל יש שתי ועדה קטנים שיש להם כביכול אחריות, אני בטוח שנלקחים מדי פעם לדימונה, ניתנת להם ארוחת צהריים חגיגית, מראים להם את זה ואת זה, מסוחים המנהל. וכמדירה, האופן הטוב יותר לשתף אנשים במעגל הסוד, במעגל השתיקה ובמעגל הטבו, זה בדיוק להכניס את אותם מתי מעט לחלקים מסוימים מתחום הסוד, ואז הם כמובן יהיו האליטה שמתוודעת לסוד, והם כמובן נשמעו עליהם כמובן. המילה שאני הדגשתי, אין פיקוח ציבורי. גם פיקוח כל החלקים בביקורת של מבקר המדינה, אולי למעט לצדדים המנהליים ביותר של הוועדה או של קמ"ג, הם כמובן מסווגים. המצב הבסיסי הוא שלמעשה כל מידע עובדתי, אולי מלבד המנהלי ביותר, על העשייה הישראלית בנושא הזה, מוכרז למעשה כ-secret born secret, כזה שאי אפשר לומר עליו. וזה מצב, זה בדיוק חלק מאותו המצב הייחודי הישראלי, שבישראל לא חשים בו, זה נראה טבעי, אבל מחוץ לישראל זה נראה כל כך ביזרי ומוזר, שלא מאפשר שום שיח. לא יכול להיות שום שיח משמעותי, עם עצם האמירה המאוד בסיסית, אנחנו מדינה גרעינית, לא יכול להאמר, וכידוע האמירה הזאת לא יכולה להאמר ללא אותו דבר של ללא מקורות דרים. אם מדינה לא מוצאת את היכולת לומר לעצמה ולעולם, ולעתיד לא יגרם לה שום נזק במצב של היום, שהיא אכן מדינה גרעינית,
והיא לוקחת את, את, את מעמדה הגרעיני בזהירות ובדחילו וברחימו הנדרשים למצב הזה. לא יכול להיות שום שיח ציבורי משמעותי, עם שום פרט עובדתי לא יכול לאמר, הוויכוח יהיה עקר, הוויכוח יהיה סטרילי, השיח יהיה חסר משמעות, וזה המצב במדינת ישראל. יש כמובן קהילה שלמה של אנשים שיש להם מה לומר ויודעים מה לומר בנושא הזה. אסור להם לדבר באופן פומבי. מי שמדבר באופן פומבי זה אנחנו, ואנחנו לפחות לכאורה לא יודעים דבר באופן עובדתי על מה שקורה בפנים. אז זה מצב ביזרי, זה מצב שלא מאפשר שמעקר את זה. כמובן החברה הישראלית, החברה האזרחית הישראלית, לקחה עליה מתוך, לא מתוך כפייה ולא מתוך הוראה מלמעלה, אלא מתוך, וזה התחיל מלפני עידן ועידנים, מאז הכרזתו הגדולה של בן גוריון ב-1960 על קיומה של דימונה, בתור קודש הקודשי, ועל הנושא הזה לא מדברים באופן חיצוני. והחברה הישראלית, ארגונים סביבתיים וכנסת וכו' וכו', הם חלק מאותו תבור. ולכן השאלה היא איך, ברמה הסוציולוגית, ברמה האנתרופולוגית, איך מתחילים לרקח ולהקטין ולתת לגיטימציה לדיבור מהסוג הזה. רק אני מסכים שוב פעם לגבי שאלה שנשאלה, שבאיזושהי נקודה היה משמעות ביטחונית וגם משמעות, נקרא לזה מבחינת הזהירות, מבחינת מניעת גירעון, מניעת פרוליפרציה, לעובדה שמדינת ישראל מייתה לומר מה היא עושה בתחום הזה. החל מ-1970, אני יכול לשאול שאותו מאמר ספציפי בניו יורק טיימס ב-1970 היה הראשון שבעצם אומר לעולם שישראל היא מדינה בעלת יכולת גרעינית אמיתית, יכולת נשק גרעינית, 29 ביולי 1970, ומאז העולם מתייחס לישראל הרבה לפני בנון, ובנון כמובן חיזק את זה, המספרים המאוד גדולים של דתי היו מופרזים שהתחילו לרוץ אז בעולם, נתנו לזה החל מ-86 את הכביכול אימה של, מימד של אותנטיות, אבל הטבוע הישראלי שעובר בכל ההקשרים, בהקשר של עיתונות, בהקשר של כנסת, בהקשר של חברה אזרחית וכיוצא בזה, הוא עצום. ממד הסטייה בצד והעניין בנושא הזה אנחנו לא נוגעים. הנושא הזה הוא קודש הקודשים, הנושא הזה הוא הקיום שלנו, לכן אי אפשר לגעת בו. היה לו אולי משקל מסוים, לפחות ברמה האמוציונלית בעבר, משהו מוצדק. היום אנחנו הרבה מעבר לזה, והגיע הזמן שהחברה הישראלית תמצא אופן לתחזק. ודבר אחרון, התשובה לדיינה ולבילה, לגבי איך קרה שהעולם נתן לנו. לעומת קוריאה. ארצות הברית היא חלק מהעמימות ברמה הבינלאומית. ארצות הברית מגינה ומתייחסת לעמימות גם כאינטרס שלה. בארצות הברית אין צנזורה במובן שקיים בישראל, אבל הנושא הגרעיני הישראלי גם שם לא ניתן לדבר, לפחות לאנשים רשמיים בהווה, ואפילו לאנשים רשמיים בעבר שרושמים את זה. אנשים שיפרו את זה, יקשה עליהם. לפעמים זה אפילו מגיע לממד יותר מוכר. והחל מאותו הסכם שעד היום הוא הסכם סודי, בין ניקסון וגולדה מאיר מספטמבר 1969, ארצות הברית עוצמת עיניים, ומאוד מהר בהבנה הבינו גם אחרים שבנושא הישראלי יש לישראל מעין אקסמט, מעין היתר מיוחד במינו, וישראל היא מקרה מיוחד שבה לא מטפלים ועלה ללוחצים, בין השאר מתור דאגה למשטר היא הפצה הגרעיני, ובין השאר בגלל שלישראל יש הצדקה מיוחדת במינה שגם אותה לא מדברים בפומבי. חלק מההצדקה הזאת לדעתי, וזאת שאלה מאוד, מאוד מרתקת, אף אחד בארץ לא שאל. חלק מההצדקה הזאת הייתה של מדינה שעברה שואה ושעברה את מה שהיא עברה, אולי יש לה, אם היא מתנהגת באחריות, ואם היא מתנהגת במדינה שנתפסת בעולם ואז היא נתפסה בעולם כמדינה שחפצה בשלום, יש לה את הזכות הזאת באיזשהו אופן להחזיק את היכולת הזאת, והעולם יתעלם ממנה, העולם ייתן לה איזשהו אקסנט בנושא הזה. אחת השאלות שמאוד מעניינות זה א', האם כיום אנחנו, אותו אקסמפט שניתן מתוך הנחה סמויה שאנחנו חפצים בשלום הוא קיים? ודבר נוסף, עד כמה שישראל חזקה מאוד בנושא הזה, היא חלק מהעובדה שישראל מגיבה כמו שהיא מגיבה ביחס לשינויים בנושא הפלסטיני ומקמת מדינה פלסטינית וכיוצא בזה. עד כמה העוצמה והיכולת של מדינת ישראל לומר, ממשלת ישראל, לומר לא לעולם בנושאים שנראים לממשלת ישראל כחיוניים, גם
יש להם את הבקאפ, את התמיכה, בגלל החוסן של האלמנט הזה, הוא אחד מזה, למרות שהוא אלמנט כביכול עלום. חלק הדברים ששרון אמרה, אני לא מסכים איתם, לדעתי מדינת ישראל אף פעם לא איימה במובן ששרון מדברת עליהם, פחות למידת הבנתי שלי ומידת ההיכרות שלי. אני חושב תהיה הבנתי, לפי הכרתי, דובר צהל מעודו לא אישר על יכולות של טילים כאלה ואחרים לטווח ארוך, אבל זה סיפור אחר. סליחה? גם לא במלחמת יום כיפור משה דיין בנשק. מדינת ישראל מעודה לא אישרה את זה. לא היה לזה אף פעם. הוא אמר שיפעיל. לא, לא. מעודו לא היה לזה אישור, וכמו שאת יודעת, הצנזורה לא נותנת על דברים האלה שיהיה שיח פומבי. אז אני חושב שפה צריך, וחלק מהעניין הזה, יש לזה הרבה מאוד טעמים, חלק מהעניין הזה זה לחזק את הנושא הזה של הזהירות הישראלית כמו שתראה בעולם. מדינת ישראל מעודה לא איימה באופן פומבי, לא הכריזה באופן פומבי, וחלק מזה זה אלמנט של זהירות, שאותו אני כן מכבד. אני חושב שיש המון טעמים מעבר לזהירות, כולל טעמים בירוקרטיים, אדמיניסטרטיביים, שיתנו לוועדה חיסיון בירוקרטי שהם היום מעיקים ובעייתיים. כלומר, אני מסכים שלעמימות היה טעם מדיני מסוים בעבר, אני חושב שהחשיבות שלה היום היא שואפת לאפס, ולכן החשיבות הדמוקרטית עולה, ולכן היחס הזה של ביטחון לדמוקרטיה, אני חושב שהנושא הדמוקרטי היום הוא מאוד שונה ממה שזה היה לפני 20 או 30 או 40 שנה. תודה. שרון. קודם כל, בנוגע לאותו איום, אני מדברת שוב בהודעה של דובר צה"ל, שנמסרה גם ברדיו ולדעתי גם בתקשורת. זה היה בחורף בין 2007 ו-2008, מי שנורא רוצה לחפש מזמן. או שהמצאתי את זה כי אני... לא, מה שאת הבנת ומה שבדיוק נאמר יכול להיות בעיני מרחק מסוים. לא, אני נורא טובה בלהבין שאומרים ראש לפץ של טוב. ממש מעולה בזה. קשה לי להאמין שאמרו את הדבר הזה. מה לעשות? קשה לי להאמין. ראשים קטנים ביפה. אולי אמרו את זה, אם אנחנו באמת רצינים, אולי אמרו את זה על משגר של לוויין, שזה גם של התעשיות הביטחוניות, צריך מאוד לדייק. אני אומרת מה אמרו. לא, רק אומרת. אומרת מה. ראשים קטנים בחיפה היו פי. הראשים הקטנים בחיפה, אנחנו מדברים על תוצר של מפעלים ומזהמים אחרים, לא מפעלים גרעיניים. נתתי את זה בתור דוגמה למה קורה במפעלים שהם כן פתוחים לביקורת. זאת אומרת, יש, גם כאשר אנחנו לגמרי מסוגלים לבוא ולבדוק האם זה בטוח, לא בטוח, מפעלים שהרבה יותר קל לסגור אותם, שיש אפילו מחאות ציבוריות נגדם, אפילו אז אנחנו נשארים עם מפעלים מזהמים וכחברה לא מצליחים להזיז שום דבר, אז מה קורה כאשר המפעל לא נתון לשום פיקוח? ובאמת לא כך מעניין אותי אם הוא פועל או לא פועל, יותר מעניין אותי שאנחנו כחברה לא דורשים את הפיקוח. בנוגע לפרלמנטרים, יש שני חברי פרלמנט שבאופן קבוע שיתפו איתנו פעולה. אחת מהן זאת חברת כנסת תמר זנדברג, השני זה חבר הכנסת דב חנין. חברת הכנסת מיכל רוזין פנתה לפני שבועיים בדרישה דחופה לוועדת חוץ וביטחון, בדרישה לכנס את הוועדה כדי לדון על הפגמים בקור. חברי כנסת אחרים מסכימים לפעמים להיפגש איתנו, הם היו מעדיפים שאף אחד לא ידע על זה, וזה אומר הכל. אני לא רוצה לדבר על צרפת ואנגליה מבחינה חוקית, אבל כן הייתי רוצה לתת כדוגמה את הוויכוח שהיה באנגליה לפני חודשיים בערך. ויכוח שהיה בין ראש האופוזיציה לראש הממשלה. ראש האופוזיציה אמר, אני אומר כבר שנשק גרעיני הוא לא לגיטימי ולכן לא אלחץ על הכפתור האדום, וראש הממשלה קפץ ואמר, אבל אני כן. זה דיון, זה דיון. אולי מפגר, סליחה. אבל דיון. בנוסף, לפני כחודשיים, הייתה אחת הפגנות הגדולות באנגליה מאז שנות ה-80 נגד נשק גרעיני, בגלל שמה שעלה על התקשורת זה כמה אנגליה מתכוונת להוציא על שדרוג המערכת הגרעינית שלה, שזה מעל 150 מיליארד פאונד, אני לא זוכרת לאיזו תקופה של זמן. להרבה שנים. כן, זה להרבה שנים, זה בא מתוך מחויבויות לנאטו וכן הלאה. אבל שם לפחות הם יודעים איזה סכום מגוחך הממשלה שלהם עומדת להוציא על עדכון הנשק הקיים. האם כאן יש לנו מושג? יש השערות לפי מכונים בינלאומיים שעושים, שלוקחים את כמה מוציאים במדינות אחרות, מה התקציב הכולל של ישראל, שבמילא גם ככה מוסתרים בהרבה מאוד דברים, ומתוך זה יכולים לתת איזושהי השערה. אבל
אנחנו אף פעם לא נדע. היה כאן מאבק חברתי שלם. אתם זוכרים את 2011? את הצעדות של מאות אלפי הישראלים, מיליון ישראלים רוצים כל מיני דברים? אתם זוכרים את זה? אנחנו גם, היו להם מעלים בכל הארץ. אנחנו יצאנו לדבר איתם במעלים על הארץ, על נשק גרעיני, אמרו לנו בשום פנים באופן, אמרנו, אוקיי, אז מה עם אנרגיה גרעינית? גם לא, יש כזה גרעין. מה עם התקציב על הגרעין? אתם רוצים לדעת כמה מוצאים במדינות אחרות? לא. עשינו שלט גדול, כתבנו מה התקציב המשוער של הגרעין בישראל, חטפנו מכות מאנשי החברה האזרחית בפעם הראשונה. אז באנו עוד פעם, וחטפנו מכות עוד פעם, אז באנו עוד פעם, והפסקנו לחטוף מכות. בסוף כבר התחילו לקבל מאיתנו את הפליירים שלנו, עם ה-11 דברים שכל אחד צריך לדעת על נשק גרעיני. המחאה החברתית לא רצתה שיהיה שום אבל הנה הכסף, רציתם, הם שאלו איפה הכסף? הייתה שאלה, איפה הכסף? רציתם יותר מה היה הסכום של השאלה? הסכום המשוער הוא 7 מיליארד ש"ח כשאין דברים מיוחדים, כשאין עדכונים. כל שנה? כל שנה. אבל זה של סיפור, אני חושבת, מי יהיה בהם ה-2 מיליארד? זה מאוד מאוד משוער, זה מאוד מאוד... זה מכון בוושינגטון שכתב 1,750,000,000 דולר. כן, זה השערות. האם העמימות הייתה תרומה לכל המדינה? יכול להיות שכן תקופה. ושוב, כי בזה שאנחנו לא... כי ידעו שיש לנו נשק גרעיני, אבל בזה שאנחנו לא נפנפנו בכמויות הנשק שלנו ופרסנו אותו בצורה מעוררת פחד, לא הכרחנו, אבל בגלל שאין עמימות היום להפך, זאת אומרת, בגלל העמימות היום אנחנו קצת מחסלים את עצמנו לאט לאט. ב-1974 מצרים ואיראן דחפו להחלטה באום של מזרח תיכון חופשי מנשק גרעיני. ב-1967 נחתמה האמנה להפצת נשק גרעיני, כן? נכנסה לתוקף ב-1970. ישראל לא הצטרפה אל האמנה הזאת. לא הצטרפה אליה, לכן היא לא מחויבת. צפון קוריאה כן, קוריאה הצפונית בכלל, כן הצטרפה אליה, לכן אתה מחויבת. אני יכולה לספר לכם מה קורה בתוך שיחות של האמנה לאי הפצת נשק גרעיני. יושבת נציגת ארצות הברית, מקריאה את ההצהרה שלה בפתיחת כל זה, בפתיחת כל מושב, ואפשר לשמוע בהצהרות של ארצות הברית את השורות, את הפסקאות, שהם עשו cut and paste מההצהרה של ישראל, מחוד מישיבה אחרת. פשוט מאוד. לישראל יש את מי ששמה עליה וטו. זה לא סתם מדינה חזקה, זו מדינה שחברה קבועה במועצת הביטחון, והיא יכולה להטיל וטו. זה הכל. וגם ישראל הייתה תמיד קצת יותר מקובלת מקוריאה הצפונית. וזה מסיבות שונות ומשונות. אבל... בין היתר, בגלל שיש פה דיונים כאלה. כן. אבל נחזור, המון דיונים כאלה יש פה. כל יום, 8. אבל ונחזור לנושא של הביטחון. ב-1995 הייתה החלטה, התקבלה בצורה לא טובה, אני מודה, אבל הייתה החלטה של האמנה להפצת נשק גרעיני, שהתקבלה בסוג של קונצנזוס למזרח תיכון חופשי מנשק להשמדה, מנשק גרעיני, סליחה. ההחלטה הזאת זו החלטה שהתקבלה, לא קרה איתה כלום. היו המון פגישות, המון דיונים, לא בארץ, בואו, המון. ב-2010 הייתה עוד פעם החלטה. ההחלטה הייתה שעד 2012 ישבו המדינות באזור יחד עם כל מיני ארגונים בינלאומיים, זאת ארגונים של ממשלות בינלאומיים, ויעשו התחלה של עבודה לקראת מזרח תיכון חופשי מנשק ביולוגי, כימי, גרעיני ואמצעי השיגור שלהם. אמצעי שיגור דרך אגב זו דרישה ישראלית שנכנסה. למה הם החליטו את ההחלטה הזאת? דרישה ישראלית. כי ישראל אמרה, למה אתם מדברים רק עלינו? כי רק גם יש נשק גרעיני. דברו גם על כימי וביולוגי, יש גם לאחרים. אוקיי, יתקבל. אבל בישראל לא מדברים על זה. כמובן שהוועידה עצמה לא קרתה. ישראל השתתפה בכל מיני שיחות, וכאן אפילו זכרנו לתקשורת הישראלית עם הרבה מאוד צילופי מידע וחוסר הבנה של כותבים כאן, שזה חבל. אבל מצרים ניסתה לפרוש מהאמנה בצד חד צדדי. במפתיע, בלי הליגה הערבית אפילו, מה שאמר שמותר לה אחרי שהיא פרשה להיות כמו קוריאה הצפונית, לחפש נשק גרעיני. היא לא פרשה לגמרי, זה בעיקר הצגה. סעודיה, יש הסכם
שלא, הסכם שיודעים עליו יותר מדי אנשים, מספיק יודעים עליו כדי שהוא כנראה יהיה אמיתי עם פקיסטן שאותה היא מממנת בחלקים גדולים, לא לעזרה בתוכנית נשק גרעיני, אלא לפנייה של נשק גרעיני מוכן, או פשוט לקבל קודים של נשק גרעיני מוכן. ארבע מדינות במזרח התיכון היום בונות באישור כורים גרעיניים למטרות חשמל, כמו איראן, כמו איראן. אנחנו יודעים מה קורה כשיש חומר בקיע והרבה פחד ולחץ אזורי. אז כל זה קורה סביבנו ואף אחד לא מדבר על זה. תגיד לי איך העמימות הזאת משמרת אותנו. צריך לשכנע אותי שהעמימות לא עובדת היום. השאלה שלי הייתה הרבה. משרד החוץ יודע את כל זה. משרד החוץ יודע את כל זה. אבל עדיין, בלי שום שיח פה, איזה תירוץ יהיה לראש הממשלה, גם אם הוא ירצה לעשות את הדבר הנכון, לעשות את הדבר הנכון. והדבר האחרון, נקודה באמת אחרונה. אבנר אמר, שם יש מומחים, פה יש אותנו שאנחנו סוג של מומחים, ואני רוצה להגיד לכם, אני לא מומחים. בכלל. כשהתחלתי את הקמפיין הזה, לא היה לי מושג איך נראית פצצה גרעינית, רק ידעתי איזה יופי זה נראה, הפטריה הזאת. רק ידעתי שאני ממש מפחדת מזה ולא רוצה כזה. זה הכל. אנחנו כחברה, אנחנו חברה חצופה, אנחנו חברה שבוחנת את הגבולות, שאומרים לנו לא לעלות עם כלב, לא, עם כלב לרכבת בלי זמם, אנחנו בעלים ומחכים שמשהו יקרה. אנחנו לא פסיכולוגים, אבל אין לנו שום בעיה לאבחן כל בן אדם שנמצא כאן בחדר, לקרוא לו מפגר, אידיוט, whatever. אנחנו לא מומחים צבאיים, אבל אנחנו מנתחים כל פעילות צבאית שקורית סביבנו, ואנחנו יודעים בדיוק מי רוצה מה ולמה, עד שזה מגיע לנשק גרעיני ופתאום כולנו לא מומחים, אנחנו לא יכולים לדבר. רק בנושא הזה? אז די, כולנו מומחים, ובואו נדבר על זה. או אני רוצה לספר לכם משהו, באלה שמייצגים אותנו ובמשרדית רובם, פגשתי אותם, גם הם לא. באמת שלא, ואתם יודעים למה הם לא מומחים? כי לא הכרחנו אותם להיות מומחים. אין אנשים שהביטחון שלנו בידיים שלהם, אבל אף פעם לא אתגרנו אותם בשיח. אני שלא מומחית, מתתי מפחד כל פעם לקראת פגישה. ופתאום אני מגיעה לפגישה, ואני מגלה שהשיחה היא לגמרי ברמה שאני מסוגלת לה, כי גם הם לא, כי לא הכרחנו אותם, כי אנחנו לא מאתגרים אותם, וזה כבר ממש מסוכן, זה שהם לא. יש לי בעיות עם חקיקה, כשדומה מדינה לא דמוקרטית יש בעיות עם חקיקה. עכשיו התקבל חוק טרור, שמטוב היה שלא היה מתקבל, כי החוק הזה מכניס לתחום העבריינות הפלילית סוג של שיח שבעבר היה לגיטימי. חוק בנושא הגרעין הוא טוב אם מדובר במדינה דמוקרטית. ישראל היא לא מדינה דמוקרטית, היא מדינת אפרטהייד. ולכן אם יהיה חוק בנושא הגרעין הוא יהיה גרוע יותר, או עשוי להיות גרוע יותר מהמצב שקיים היום ללא חוק. זה בדיוק מה שאלוף בן אמר. מי אמר? אלוף בן. אלוף בן אמר את זה. אני קונה לדעת גדולים. אז אתה בעצם לא מסכים איתנו שמן הראוי שנעשה את הנפעל למען חקיקה. אני מעדיף לדבר על בקרה ציבורית. למשל, הפסולת הגרעינית בדימונה. איך היא שמורה? האם היא עוברת מיצוק? שאלות שאפשר לשאול בלי חוק. אתה בעצם מסוס טרויאני בינינו. אני רוצה להגיד, יש עוד אבסורד. אנחנו כנראה ניצחנו כי האירוע הזה מתקיים. ואנחנו מדברים על גרעין. וזה מה שרצינו. ואנחנו נמשיך להגיש בג"צים, ומתי שהוא ינצח. יש עוד אבסורד. אבל אנחנו נדבר הרבה. יש עוד אבסורד בכל הנושא הזה. שמי שתומכת בישראל בתחום הגרעין זה גרמניה. מספקת לנו צוללות גרעיניות, כולל צוללת שעובד שיושבת 24 שעות במים ומחכה למכת השנייה. והאירוניה של ההיסטוריה שהמדינה שיצרה את אושוויץ הקונבנציונלית מסייעת לישראל לממש את השואה הגרעינית. וזה מסוג הדברים שאפשר לדבר עליהם כשאין חוק, וכשיש חוק יכול להיות שלא נוכל לדבר על זה. לכן אני לא נגד העתירה לבית המשפט העליון, זו עתירה חשובה. אתה גם חתום?
אבל הוא שכח. החקיקה הייתי נזהר במציאות הנוכחית, בעקבות חוק שהתקבל, אז ערב כזה כמו פה לא יוכל להתקיים. מסתבר שכשמדובר בגרעין אז אנחנו מרגישים או לא יודעים או שזה לא אחראי לבוא ולדבר, אז אתם מאוד אחראים ואתם יודעים מה מגיע לכל אחד ואחת מכם כאזרחים, וזה לדעת איפה אנחנו חיים ומה קורה סביבנו.